אנחנו אומרים שלום לפרופסור דני אורבך, היסטוריון צבאי. שלום אורן. שבת שלום לך. רוצים להיעזר בידע שלך כהיסטוריון צבאי בשביל לקחת איזשהו זום אאוט על התקופה שאנחנו נמצאים בה בימים האלה ולנסות ללמוד מההיסטוריה. שאנחנו יודעים שהיא פעם חוזרת כטרגדיה ופעם חוזרת כפרסה, אז לנסות להימנע משתי האופציות האלה ולמצוא אופציה טובה יותר. אז בואו נתחיל בתקדים, אירוע מיטוט חמאס. הממשלה קבעה מיטוט חמאס והחזרת החטופים כשתי המטרות העיקריות. אז ההיסטוריה מודרנית זוכרת אירוע חטופים מן הסוג שמדינת ישראל חובה בימים האלה? אני חושב שחשוב להתעכב על ההגדרות והמילים שאנחנו משתמשים בהם. קודם כל המילה חטופים. ב-1948 למשל, היו אלפי שבויים ישראלים אצל כוחות ערבים, לרבות אזרחים רבים. לא השתמשו אז במילה חטופים, זה לא היה דרך המחשבה אז. ואף אחד לא העלה בדעתו שזה אמור למנוע מישראל לנצח המלחמה או להביא אותה להכרעה. בגלל הרגישויות ההומניטריות של המאה ה-21, אז העניין הזה עולה לתודעה כמטרה הרבה יותר חשובה. אבל בוודאי שהיו מלחמות רבות, אפילו במלחמת העולם השנייה, שאזרחים של צד אחד היו שבויים בידי הצד השני, במקרה של היפנים למשל, בתנאים קשים מאוד, אזרחים הם ערבים. גם נשים קוריאניות, נשים קוריאניות שעד היום חלקן גורלן לא ידוע. קוריאה הייתה חלק מהאימפריה היפנית. אני מדבר על אמריקאים, נשים אמריקאיות, ילדים אמריקאים, שהיו בידי היפנים בתנאים מאוד מאוד קשים. איש לא העלה בדעתו להתנות את הניצחון הסופי בעסקת שחרור שתשאיר את יפן האימפריאליסטית על כנה. אז הרגישויות שונות בין תקופות, וזה דבר שצריך לקחת בחשבון. ואיך מתמודדים עם זה? אני חושב שהנכס של היריב שלנו זה סבלנות אסטרטגית. ואנחנו צריכים לצאת מהמנטליות של כולם עכשיו, אין סיסמה יותר מזיקה מזה, כי ברגע שהיריב שומע כולם עכשיו, המסקנה שלו, אני אחזיק מעמד קצת יותר, והם ייכנעו. ובפעם הבאה הוא עוד פעם יחטוף אנשים כדי לקבל את אותה חסינות. אבל אולי אתה תתמודד